בגיל 13, תום רצתה למות. ההורים שלה החליטו לקנות לה כלב. נו תום, מה את מעדיפה? זכר או נקבה? בדי לא היה הכלב שהיא ציפתה שיהיה. בדי היה כלב מעצבן. מזל טוב, יקירה. אמא, את לא יכולה ללכת בגופיות לנצח. אוף. הווטרינר אמר שזאת מחלת עור תורשתית, ושבדי יצטרך לקחת כדורים לכל החיים. הגוף הוא עינוי בעולם הזה. הכדורים הפכו את בדי לפצצת אנרגיה.
היא לא ידעה מאיפה החשק הזה בא לה, אבל היא הרגישה שהידיים והרגליים זזות מעצמן. וכשהיא ביטה שוב במראה, היא לא ראתה את עצמה. אני ראיתי את עצמי. נאלצתי לעזוב את הבית. אבל הייתי חוזר לבקר. הזריקות שלי עזרו לי יותר ויותר. הכדורים של בדי עזרו לו כבר פחות. במקום הסלון שציפיתי לראות, ראיתי שביל נפרס אל האופק. עצרתי ובאיתי בדרך שלפניי.